אני מזמינה אתכם ככה להתרווח, למצוא את התנוחה הנעימה ביותר לגוף. זאת אומרת, התנוחה שבה הישבן מצא את המקום שלו, ועמוד השדרה לא לוחץ על הגוף, והרגליים נינוחות. אתן מוזמנות לשחרר אם זה תכשיטים, אם זה חגורה של מכנסיים שמפריעה, שעון. כל מה שצריך כדי שיהיה לכם הכי נוח ונעים. ואתן ככה לוקחות נשימה עמוקה, נשימה שממלאת את הבטן, ונושפות את האוויר החוצה. כשאנחנו נושפות את האוויר החוצה, אנחנו מרגישות את ההתרוקנות הזו של הגוף. אז אנחנו עוד הפעם שואפות אוויר, ממלאות את הבטן, נושפות את האוויר החוצה, ומרוקנות את כל הגוף מהאוויר. בשאיפה הבאה, אני מזמינה אתכם לצבוע את האוויר שנכנס לגוף בצבע יפה שאתן אוהבות, צבע מרגיע. וכשאתן לוקחות את השאיפה, לעקוב אחרי הצבע המרגיע, אחרי המסלול שהוא עושה בכל הגוף. האוויר הצבוע נכנס לתוך הגוף, עושה בו מסלול, מגיע עד לכפות הרגליים, ואתן עוקבות גם אחרי המסלול שהאוויר עושה החוצה דרך הפה, ולכל מקום שהאוויר מגיע מתרחש מפגש מופלא בין האוויר לגוף, חוויה של שחרור והקלה של כל איבר ואיבר בגוף. האוויר מגיע מקנה הנשימה, עובר דרך הגרון, משחרר מילים שהצטברו בגרון שלנו. האוויר מגיע לצוואר ולכתפיים, ומנקה אותן מעומס, ממתח, מכל הדברים שהצטברו באזור הכתפיים והצוואר. והצוואר הופך ליותר ויותר רפוי, חוליה אחר חוליה משתחררת. והכתפיים באמצעות האוויר הופכות למשוחררות, רפויות, קלילות, רכות. האוויר ממשיך לזרום במורד הגוף שלנו, מגיע לגב, מרגישים איך כל חוליה וחוליה בגב משתחררת ומוצאת את התנוחה הטובה ביותר. גם הבטן שלנו מקבלת מהאוויר הטוב והמרגיע, וגם שם האוויר לוקח איתו כל מה שמפריע ומעיק, אפילו רגשות כמו כעס, כמו אכזבה, כמו צער וכאב, כמו
כמו שנאה, כל הרגשות האלה יוסעו על ידי האוויר החוצה מהגוף. גם שאר המתחים והכאבים יצאו מהגוף שלנו דרך הנשיפה. האוויר מגיע לאזור האגן ועצם הזנב. גם שם הוא גורם לריפוי ולשחרור המתח מהשרירים, כאבים, עומס, כל מה שיש באזור הזה של חגורת המותניים. כל נעטף על ידי האוויר ומוצא את דרכו החוצה מהגוף בנשיפה. בנשיפה אנחנו בוחרות לוותר על כל הדברים שמעיקים עלינו, שמעמיסים, שיוצרים מתח ודאגה. אנחנו בוחרות לשחרר אותם מהגוף החוצה באמצעות הנשיפה. האוויר ממשיך לישבן ולירכיים. גם שם הוא מעביר את האזור הזה איזושהי פעולה של ניקוי, של שחרור, של הרפיה של המתחים. הירכיים והישבן שוקעים יותר ויותר לתוך המושב. כל הגוף מרגיש יותר ויותר משוחרר, רפוי, נינוח, כבד, רדום. האוויר עושה דרכו לאזור הברכיים. הוא עוטף את כל ברך וברך. הוא משחרר ממנה חרדה, פחד, דאגה. האוויר ממש ממיס את הברכיים, את כל מה שיש בברכיים שלנו, ולא משרת אותנו, ולא מטיב איתנו. האוויר שאנחנו נושפים החוצה משחרר את כל אותם דברים מהברכיים. הוא מותיר אותם מחוץ לגוף. אתן מוזמנות לחזור על הפעולה, להזרים אוויר לאזור הברכיים ולראות כיצד הוא עוטף את הברכיים וכיצד בנשיפה כל הפחדים והדאגות, החרדות, העומס, עודף השליטה, עוזבים את הברכיים ויוצאים מהגוף בנשיפה. האוויר נכנס לגוף בשאיפה, הוא מגיע לשוקיים שלנו, מרפא את שרירי השוקיים, ממשיך לעקב ולכף הרגל. העקב וכף הרגל עטופים באוויר נקי, בריא, שיש בו איכויות של אהבה ושל שמחה ושל בריאות טובה. מרגישים כיצד כל אצבע ואצבע בכף הרגל משתחררת והיא חופשייה. הרגישו איך האוויר עוטף את העקב ולוקח ממנה את כל דאגות הקיומיות,
העקב ידרוך בצורה טובה ונכונה על האדמה. העקב ממש נטבע בתוך האדמה בתנוחה הטובה לו ביותר, הנכונה ביותר. כעת אני מזמינה אתכם לבחור איזשהו מקום יפה בטבע, מקום שאתן מכירות או מקום שאתן מעוניינות לדמיין אותו, מקום יפה ורגוע בו נוכל לקחת חופשה נעימה. קחו דקה או שתיים לדמיין את המקום הזה. מוזמנות לדמיין את הנוף בו אתן בוחרות, את הטבע, את הצמחים, מזג אוויר נעים, ניתן לחוש בשמש נעימה, מחממת. התבוננו בצורות ובצבעים שמקיפים אתכם. תקשיבו לצלילים של הטבע. וצאו לטיול נעים ומרגיע. המקום בו אתן נמצאות כרגע הוא המקום הבטוח שלכם. שום דבר לא יוכל לחדור למקום הזה מבחוץ. שום דבר לא יצא מהמקום הזה ללא הבחירה שלכם. זהו המקום הבטוח והשלב והמוגן שלכם. במהלך הטיול שאתן עושות בטבע, בחרו לכם איזושהי פינה נעימה, פסטורלית, יפה, לנוח בה. שבו, תשכבו בפינה הזו הנעימה. תסתכלו למעלה בשמיים וראו כיצד השמש שולחת קרן אור נעימה בצבע לבן. הקרן הזו מגיעה אליכם אל קודקוד הראש ונכנסת דרך הקודקוד לתוך הגוף. הקרן הזו יש לה יעד, למקום בגוף שדורש ריפוי, שדורש את תשומת הלב שלנו. מקום זה מזמן אליו את הקרן. והקרן עושה את דרכה מקודקוד הראש
שחשים בו נוחות, אולי איזשהו כאב או מועקה. קרן האור עושה את מסעה דרך הגוף לאותו מקום. כאשר היא מגיעה אליו, היא עוטפת אותו באור גדול שהולך ומתגבר לאט לאט, כמו הילה כזו, שיש בה כוחות של ריפוי, של אהבה, של שיחה, של שמחה, של כל הדברים הטובים הנחוצים לאותו מקום לריפוי. התבוננו באותו מקום בגוף וראו כיצד קרן האור מחוללת בו שינוי, שינוי לטובה. תנו לקרן לעבוד על אותו מקום ולרפא אותו ולהיטיב עמו. האור ניתן לנו ללא הגבלה, והוא זורם וזורם לתוך הגוף, ומתמקד באותו מקום. עכשיו אותו אזור בגוף, אותו איבר, עובר התמרה ושינוי, שינוי לטובה. במידה והקרן המרפאת סיימה את תפקידה, תוכלו לשלוח אותה לחלק נוסף בגוף, למקום נוסף בגוף שמבקש ריפוי, שמבקש הקלה, שמבקש שחרור. הקרן ממשיכה לאותו מקום, וגם שמה עוטפת אותו באור גדול, לבן, נקי, צלול. והאור הזה הולך ומתחזק ומבצע שינוי באותו מקום, ריפוי. כל המקום עטוף עכשיו באור לבן, מרגיע, מלא בבריאות, באהבה, בקבלה. בולנו באותו מקום, חושו את השינוי שהאור מביא, את הריפוי, את הבריאות הטובה, את הרוגע שהאור מביא עמו. הניחו לאור לעשות את עבודתו בקלילות, בטבעיות. נדמיין כיצד האור הלבן הולך ומתעצם בתוכנו. ההילה הולכת וגדלה וגדלה, גדלה עיגול של אור שכבר מגיע ונוגע בכל מקום בגוף,
בכל תא ותא, בכל שריר, בכל עצם, בכל איבר. הגוף כולו מואר באור הלבן, המיטיב והנפלא, וחווה ריפוי, שמחה, אהבה, קבלה, סליחה ומחילה. האור מציף את כל הגוף, מכף רגל ועד ראש. לאט לאט האור הולך ומתעצם וחורג מהגוף, חורג מתוואי הגוף ועוטף את כל הגוף מבחוץ, בעיגול של אור, הילה, של הגנה, של חיץ בינינו לבין העולם שבחוץ. כל מה שנמצא בחוץ, מחוץ להילה, ולא משרת אותנו, ולא עושה לנו טוב, לא יוכל להיכנס פנימה. האור הלבן מהווה חיץ והגנה. הוא מאפשר אך ורק הדברים הטובים, הדברים הנכונים עבורנו, להיכנס פנימה. כל מה שלא נכון עבורנו ולא משרת אותנו, יישאר בחוץ. כעת חזרו להתבונן בטבע, בשמש. הודו לשמש על כל האור ששלחה אליכם, על האור המרפא שנמצא בשפע סביבכם. הודו לעצמכם שהתמסרתם לקרני השמש, שאפשרתם לעצמכם את הרוגע ואת השלווה, ואת ההפסקה הנעימה הזו. מודה לטבע שסביבנו, שתומך בכל תהליכי הריפוי של הגוף. ניקח עוד דקה, שתיים, להתבונן ולהיות בטבע שעוטף אותנו לפני שניפרד. נודה למקום הבטוח שלנו, שאפשר את ההגנה ואת הביטחון והשלווה הדרושים כדי לעבור את התהליך. ניפרד מהמקום הבטוח בידיעה שהוא תמיד שם בשבילנו, שתמיד נוכל לחזור אליו. נוכל פשוט לעצום את העיניים ולהתחבר לאותו מקום או למקום חדש. ניקח כמה נשימות נשאף את כל היופי והבריאות שיש בטבע לקרבנו. בספירה שלי עד 10 נפתח את העיניים ונחזור לכאן ולעכשיו. 1, 2, 3, 4,
אנחנו מתחילות להרגיש את הרגליים שלנו מתחת מעל האדמה. 5, 6, 7, 8, 9,